אהלן וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על הפחד של הרבה אנשים, פחד הזה להשתגע, שיסגרו אותם באיזושהי מחלקה סגורה, אשפוז בכפייה, יקשרו אותם עם כותנות לבנות, וכל הסיפור הזה שאנחנו רואים בסרטים בהוליווד. נכון? לא נכון? למה זה לא נכון? אפשר לאשפז מישהו בכפייה? אני הולך לדבר על זה בסרטון הבא. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה אנשים שסובלים מדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, גם חרדות, לפעמים גם דיכאון, חוששים מכך שיום יבוא וככה יאשפזו אותם בכפייה, ייקחו אותם לבית חולים פסיכיאטרי, יקשרו אותם בכותנות לבנות ויקשרו אותם למיטה, ממש הם יהיו מאושפזים בכפייה, כלואים בבית חולים פסיכיאטרי. הפחד של הרבה אנשים, מדמיינים את זה עם כל מיני אנשים מוזרים שלא מתקשרים, שהם נראים לא רגילים, וככה דברים שאנחנו רואים בסרטים, בהוליווד, בקן הקוקייה, בסרטים האלה שהם לא המציאות. אז קודם כל, בואו נעשה הפרדה בין הסרטים לבין המציאות. בכללי אנחנו יודעים שמה שאנחנו רואים בסרטים, בטלוויזיה, זה לא מה שיש במציאות. הרבה מזה, זה סיפור, אנחנו מעצימים את הדרמה, מעצימים את המקרים, את התנאים, את הדברים, כי זה סרט, אנחנו רוצים שהוא יעניין. בחיים האמיתיים זה לא ככה. אז האם יש אשפוז בכפייה? האם יש דבר כזה, אשפוז בכפייה? כן, יש. מה המטרה של אשפוז בכפייה? ומתי מאשפזים בכפייה? אז קודם כל, מאשפזים בכפייה כאשר יש סכנה לחייו של אדם מסיבות פסיכיאטריות, לחיים שלו או לחיים של אחרים. כלומר, ברגע שהוא מסוכן לעצמו או לסביבה. אם אדם פוגע בעצמו, אולי חותך את עצמו, אולי יש לו כוונות באמת אובדניות לפגוע בעצמו, או שהוא מסוכן לסביבה, יש לו כוונה לפגוע באנשים אחרים מסביבו, הוא מעוניין לפגוע באנשים אחרים מסביבו, מסיבות פסיכיאטריות כמובן, אנחנו לא מדברים על אנשים שפשוט מתכננים לרצוח איזה מישהו. אז יש עניין של אשפוז בכפייה, אז באמת יכול להתקיים אשפוז בכפייה. מה המטרה של האשפוז בכפייה? לעזור לבן אדם להתאזן מבחינה פסיכיאטרית, שהוא כבר לא יהיה מסוכן לעצמו או לסביבה, ואז לשחרר אותו להמשך טיפול. אנחנו לא מאשפזים כל אחד בבית חולים פסיכיאטרי, כל אחד שפשוט סתם רוצים לאשפז אותו. כמו בתי חולים רגילים, כשאנחנו מגיעים לאשפוז בבית חולים, נכון? רוב הפעמים לא משאירים לאשפוז, ברוב הפעמים עושים בדיקות, לשלול ככה איזשהו משהו שהוא מסוכן, ואם זה מסוכן אז מטפלים נקודתית, ומשחררים להמשך טיפול ומעקב אצל הרופא המטפל. ככה אותו דבר גם בבית חולים פסיכיאטרי. בית החולים הפסיכיאטרי באשפוז לא יטפל בבן אדם עד שהוא יצא מהדיכאון או מהחרדות או מדי פרסונליזציה דה ריאליזציה, אלא המטרה של אשפוז פסיכיאטרי זה לתת עזרה ראשונה, להוציא מסכנה, ואז שהבן אדם ימשיך את הטיפול מול הרופא המטפל שלו, מול הפסיכיאטר, פסיכולוג, מטפל, מאמן, מי בעצם שמלווה אותו, שיעזור לו בעצם להתמודד עם זה. אשפוז פסיכיאטרי הוא לא הפתרון למצב, אלא המטרה שלו זה בעצם ליצור את האיזון הראשוני. אז אמרנו שבעצם אשפוז פסיכיאטרי מתקיים, נעשה, ברגע שיש חשש לחיי אדם או לאותו אדם שהוא מסוכן לעצמו או לסביבה שלו, והמטרה של האשפוז הפסיכיאטרי זה לאזן אותו. ברגע שהבן אדם יוצא מסכנה, הוא כבר לא מסוכן לעצמו או לאחרים סביבו, אז משחררים אותו. עכשיו, יש לפעמים אנשים שרוצים להתאשפז מבחירה. זה לא מכפייה, זה מבחירה, זה אשפוז פתוח, כלומר שהם יכולים בכל שלב לעזוב. לא תמיד מתקבלים לאשפוז בבחירה, זה תלוי, יש פסיכיאטר, פסיכיאטרית שבעצם עורכים איזשהו אבחון להבין מה המצב של בן אדם. במצב כזה זה בעצם אנשים שבוחרים להתאשפז, צריך להבין שבאשפוז רוב הטיפול הוא סביב הכדורים, יש גם טיפולים שהם מעבר, יש כל מיני פעילויות חברתיות שעושים ביחד,
יש גם שיחות עם מטפלת, אבל צריך להבין שזה לא טיפול. כי גם השיחות עם המטפלת זה בעצם שיחות נקודתיות, לא יתחילו איתכם תהליך, כי אתם לא יכולים עכשיו להישאר באשפוז הפסיכיאטרי מבחירה לזמן ארוך. צריך לזכור שהאשפוז הפסיכיאטרי, אנחנו כמובן מדברים על אשפוז בבתי חולים ציבוריים, אנחנו לא מדברים על אשפוזים פרטיים בבתים מאזנים וכאלה, שאז זה נעשה בצורה אחרת, וכמובן שגם משלמים הרבה מאוד כסף כל חודש, אז בדרך כלל לא נשארים הרבה זמן, אלא מי שיכול להרשות לעצמו. ובבתי חולים הפסיכיאטריים אי אפשר עכשיו להשאיר בן אדם להרבה מאוד זמן, כי יש מספר מקומות מוגבל, וצריך שתהיה תחלופה של אנשים. לכן הטיפול צריך לעשות אצל הרופא המלווה, בעצם המטפל המלווה, המטפל, הפסיכולוג, הפסיכיאטר, מי שאתם בעצם בוחרים, שימשיך איתכם את התהליך. הפסיכיאטר כמובן זה כדור פסיכיאטר, פסיכולוג, מטפל, מאמן, זה כבר יותר בעניין של השיחות. זה בסרטונים אחרים אני מסבירה על זה, איזה שיטות יש, איזה שיטות טיפול, מה ההבדל בין פסיכיאטר לפסיכולוג וכו'. אני מקווה שזה ככה עשה לכם איזשהו סדר, להבין שכותנות לבנות וכל הדבר הזה כנראה לא יקרה לכם, לא יקרה סתם, ואם זה יקרה, המטרה של האנשים זה לעזור לכם, זה בגלל שאתם כנראה תהיו אולי לא מאוזנים ותהיו מסוכנים לעצמכם, ואז אתם עלולים לעשות משהו שאולי תתחרטו עליו, אז המטרה שלי זה בעצם להגן עליכם, לשמור עליכם בזמן שאתם לא מאוזנים, לאזן אתכם חזרה ואז לשחרר אתכם. אז זה טוב לנו שיש שירות כזה, שיש דבר כזה. האם זה מפחיד? לא, זה לא מפחיד, כי לא יעשו לנו את זה בניגוד לרצוננו. כנראה שאם אנחנו נרצה לפגוע בעצמנו, אז זה יהיה בניגוד לרצוננו, אבל הרצון הגדול שלנו הוא לשמור על עצמנו, להיות בחיים ולהיות מאושרים ולהרגיש טוב ולהיות בריאים, וזה גם המטרה והרצון של הפסיכיאטרים, הפסיכולוגים, האשפוז הפסיכיאטרי. אפשר אחרי זה לבוא ולהתווכח ולפתח שיחות שלמות סביב הנושא, סביב הדרך, האם הדרך טובה, לא טובה, מקובלת, לא מקובלת, בסדר, לא בסדר. כמובן שיש תמיד דברים לשפר. בשורה התחתונה אנחנו רק רוצים לדבר על מה הכוונה שלהם, האם זה באמת מפחיד והאם זה באמת מסוכן. אז זה לא מפחיד, זה לא מסוכן. זה לא הסרטים בהוליווד שאנחנו רואים שזה מאוד מאוד מפחיד, איזשהו סרט אימה. זה לא מה שקורה. האנשים שנמצאים בבתי חולים פסיכיאטריים, הם אנשים רגילים שפשוט יש להם איזשהו חוסר איזון במוח, אז הם באים לקבל את העזרה שלהם להתאזן, ואז הם חוזרים לחברה כמו כולם, עובדים, משפחה, חיים את החיים שלהם. זה לא מפחיד. מי שיצא לו ככה להיות בבית חולים פסיכיאטרי ראה שיש שם אחלה אנשים, וזה בסדר, זה לא כזה מלחיץ. הכותנות הלבנות שקושרים אנשים, צריך לזכור אין את זה קודם כל בכל מקום, זה לא תמיד ככה, זה לא נפוץ, זה בכלל לא, ובדרך כלל המטרה של זה כשבן אדם באמת ככה מרביץ לעצמו עם הידיים, בעצם פוגע בעצמו, אז רוצים בעצם לקשור לו את הידיים כדי שהוא לא יוכל לפגוע בעצמו, ולתת לו להירגע, לפעמים נותנים לו כדור הרגעה או זריקת הרגעה, משהו כזה, לעזור לבן אדם להירגע כדי שהוא יפסיק לפגוע בעצמו, או באנשים אחרים. כשקושרים ככה זה בדרך כלל כדי שהוא יפסיק לפגוע בעצמו, כן? מבחינה הגיונית תחשבו על זה, למה לקשור לבן אדם את הידיים, וכששמים אותו בחדר, נגיד חדר הירגעות, זה בדרך כלל בן אדם שהוא נגיד יותר מרביץ לאחרים, פוגע באחרים, ואולי דופק את הראש או דברים כאלה, אז זה בעצם להגן עליו. ואז תמיד עולה לאנשים הפחד, אבל מה אם אני אגיע למצב הזה? סבירות מאוד נמוכה שתגיעו למצב הזה, המוח שלנו, המרכז שלו, הרי מאיפה מגיעה חרדה, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, זה מגיע במנגנון ההישרדותי, נכון? דיברתי על זה כבר בסרטונים אחרים שלי. אם אתם לא יודעים על מה מדובר, כנסו לפלייליסט דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, ותבינו את זה. אז אם זה מגיע מהמנגנון ההישרדותי, המטרה היא שנשרוד, שנהיה בחיים. אז אנחנו לא רוצים לפגוע בעצמנו, אנחנו כנראה לא נפגע בעצמנו, כי הדבר העיקרי, המוח, מה שהכי פעיל כרגע, זה בעצם לשמור אותנו בחיים ובהישרדות, ושאנחנו נחיה. אמרנו כבר, המוח לאו דווקא מעניין אותו שנהיה מאושרים. אני מקווה שזה עושה לכם ככה איזשהו סדר. הפחד הזה של להשתגע, שיש אותו להרבה אנשים כי הם ראו את זה באיזשהו סרט, הוא לא מציאותי, הוא לא קשור, הוא כנראה לא יכול לקרות, וגם אנשים שלפעמים פתאום כבר מגיעים לאשפוז פסיכיאטרי, פתאום רואים שזה לא כזה נורא, והכל בסדר, ואין איזשהו
משהו מפחיד, זה לא באמת מה שרואים בסרטים, התפוז המכני, כן, הקוקייה, כל הסרטים האלה. אנשים משוגעים בכותנות לבנות שצורכים וכזה. זה לא. אפשר להירגע, זה לא כזה, זה לא תמיד הכי נעים. זה תלוי מי עוד מאושפז שם. יש לפעמים אנשים שהם כזה צועקים ומצבנים וכאלה, אז זה לא כל כך נעים. ותלוי איפה ומי הרופאים המטפלים, כן, אבל זה כמו כל בית חולים. בבית חולים זה לא דבר כיף, אנחנו לא הולכים לשם בשביל הכיף שלנו, אבל זה לא כזה מפחיד. הכל בסדר, תזכרו שהמטרה של האנשים שעובדים שם זה לעזור לכם, לעזור לכם להרגיש יותר טוב. זה בסדר, אף אחד לא יפגע בכם ויעשה לכם רע ויהרוס לכם את החיים. זו לא המטרה. אני מקווה שזה עשה לכם איזשהו סדר. אם אהבתם את הסרטון וזה עזר לכם, תעשו לייק כדי שזה יעזור לעוד אנשים. אם אתם עדיין לא עוקבים, אז לחצו עכשיו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. ואתם מוזמנים להגיב, להשאיר תגובה ולפרגן. ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!